גם לדרום הר חברון הגיעו השבת פעילים כדי ללוות חקלאים פלסטינים. שוטר דרש מהם תעודות זהות כדי לברר האם הם אנרכיסטים. אנחנו לא סתם עומדים פה, גבר. אז למה אתה עושה? אנחנו עומדים פה למטרה לזהות על האנרכיסטים ולחזיר אותם חזרה. בסדר? אתה לא צריך להיעלב מהשאלות שלנו. מה זאת אומרת? מי אתם, אני שואל? עוד הפעם, אנרכיסטים או לא אנרכיסטים? לאחר שהתברר כי בתעודות של הפעילים לא צוין כי הם אנרכיסטים, הם הורשו להמשיך בדרכם. למה אתה רוצה? לא אנרכיסטים. מה אתה רוצה ממני? לא אנרכיסטים. שאלה פשוטה. הולכים לטייל. אין לי בעיה, אז לא יכולת להגיד את זה לפני שעה? יש לי תעודת אנרכיסט. אין לי בעיה. אין לי בעיה, בסדר. אם היית רוצה תעודת אנרכיסט. אתם לא צריכים, אתם צריכים. רק תן לנו. לענות על השאלות שלנו, בסדר? יאללה, שיהיה טוב. יאללה, שיהיה.